שלום לכולם. אני שמחה, יש אנשים שהצטרפו אלינו רק עכשיו, אז בואו תשבו. ההרצאה שלי, ביתי ביתי, מהריקות הבודהיסטית לתקווה. אני מבקשת לכבות, רגע, לפני שאתה מכבה, אני מבקשת מכם להוציא את ונייר. אל תדאגו, זה בדיוק דקה. אני מראה צילום, לא מסובך. אני מראה צילום אחד, ויהיה חושך באולם, למשך דקה, לא יותר. ואני מבקשת מכם לכתוב, אפשר גם בעיוור, כי אתם בעצם לא תראו, כי יהיה חושך באולם. תכתבו בעיוור את מערכת האסוציאציות שהוא מעלה לכם. מה זה עושה לכם בנקודות, בהבזקים, טק, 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 טק. אני כן מזמינה לעשות את זה בעיוור, זאת אומרת, בלי להסתכל על הדף, אלא לעשות איזשהו קשר פנימי, ואני מבקשת בבקשה להחשיך את האולם לדקה. בבקשה. אוקיי, אפשר להדליק בבקשה, אבל גם לא רק באולם, לא על המצגת. זהו, מספיק. אוקיי. תוריד עוד שורה של אור, בבקשה. רואים סביר? כי יהיו עוד צילומים. אז אפשר להוריד עוד אור, אחר כך יחסו שלא רואים אותי, אלא אני רגילה. נעמה אושרי דיברה על הספר הזה, שהוא באמת מרות. ספר שתורגם בשנות ה-70, התחלת ה-80, על זן, בודהיזם ופסיכואנליזה. וכשהלכתי ללמוד פסיכולוגיה, אמרתי, זה על הכיפק, זה לא יהיה רק פסיכולוגיה. אפשר להרחיב את זה לעוד מנעדים. קראתי את הספר בשקיקה, ומאז יש לי יחסי אהבה ושאלה עמוקה עם הבודהיזם. השאלות מתרקחות עם השנים והאהבה נשארה. הקטע המדהים בספר זה שפתחתי אותו עכשיו לכבוד הכנס, זה כשפתחתי אותו, העמוד שנפתח לי בו, זה עמוד שעל מה הוא מדבר? לא מסובך. על הריקות. וקראתי מה כתבתי בצידי העמוד, וראיתי שאותו חומר שאדם מתעסק איתו כשהוא בן 18, הוא מתעסק איתו גם כשהוא בן 61.
אולי במקומות שונים בספירלה, אבל זה מאוד ריגש אותי המצב הזה. תודעה שאינה יודעת. המצלמה היא מקום התודעה. התודעה היא המצלמה, היא מצלמה. אין לה טבע משל עצמה, יש בתוכה חלל. היא רואה ריקות, הריקות רואה אותה. הריקות. הדברים ריקים ממהות, ריקים מקיום בלתי תלוי. דבר נובע מדבר. בלא שמאחורי הביטוי דבר יעמוד משהו שהוא באמת נפרד, באמת לא תלוי במשהו אחר. לא מדובר בישויות נפרדות שאחת מהן היא אני, אלא בתלות הדדית ומלאה בהתהוות מותנית שבדבר מקבל את זהותו רק מתוך הקשר שלו עם דברים אחרים. התהוות מותנית, יחסי גומלין, אינטרבינג, אין דבר העומד בפני עצמו. כל דבר ובמצב רגעי, הדברים נמצאים כל הזמן בהתהוות. ואני הוספתי כאן את התנועה, כי אחת הנשים היקרות שדיברתי איתן על מה אני הולכת לדבר בכנס הזה, היא אומרת לי, ענת, ענת, איפה התנועה? איפה התנועה? היא יודעת שאני הייתי גם מטפלת בתנועה, עבדנו ביחד, הייתי רקדנית גם, כאילו, איפה התנועה? אז אני רוצה להגיד, התנועה בכל מקום. הגענו. הבת שלי הקטנה, בת ה-26, שיושבת פה באולם, לפני כשנה, קיבלה, סליחה, זה מההתרגשות, תודה איילה. הבת שלי הקטנה, לפני כשנה, קיבלה את סרטן השד. ילדה בת 25, נערה, אישה, יושבת כאן. פעם ראשונה שמישהו מבני משפחתי יושב כשאני מרצה, כי תמיד אני מפחדת להתרגש יותר מדי, אבל חשבתי שזה מקום שהוא נכון. והתחיל, אני אקרא לזה מחול שדים, היא קוראת לזה הקרנבל. התחיל קרנבל. רופאים, צילומים, כאלה ואחרים, התייעצויות, למעלה, למטה, בתי חולים. ואנחנו בדרך. היא עוד לא סיימה את הסצנריו הזה, אבל היא במצב טוב עכשיו. כשהסתבר לי שביתי חולה בסרטן, ישר חשבתי איזה יופי שהיה לי טריינינג נהדר. עם אישה מדהימה אחרת שיושבת כאן, איפה את נעלמת לי? חגית, איפה את? ועשינו ביחד על ידי חברת ראש לפני כ-10 שנים את הפרויקט הכי גדול בארץ לחולות סרטן, 60 חולות סרטן במשך כחצי שנה. תהליך פוטותרפויטי. והרבה ידע, והיו הרבה גם יועצים והרבה אנשים, אני עכשיו מדברת על עכשיו, שליוו אותנו, וזה נשמע מצחיק, אבל זה פשוט מפליא איזה יחס מדהים קיבלנו בכל מקום, ואיזה סופר מקצועיות שעדיין קיימת. אנשים שיודעים שאני מצלמת ועוסקת בפוטותרפיה, אמרו לי, צלמי, צלמי, צלמי. חבר'ה, לא רוצה לצלם, זה לא מעניין אותי לצלם. לא אותה, ולא אותי, ולא שום דבר. אני שם, אני איתה. היא קצת איתי, לפעמים, ובעוד מקומות שהיא צריכה להיות בהם. ועד שנכנסתי יום אחד לביתה, וראיתי בקבוק. אני מדברת על הבקבוק הזה. הבקבוק הזה עמד על המדף בין הג'ין לוויסקי. אתם יודעים, באיזה דירה תל אביבית קטנה משנות ה-50, יש מדפים כאלה למעלה, הבקבוקים עומדים בסדר, ואלה המזרקים שביתי הכניסה לגופה באופן עצמאי, כי הייתה צריכה חוץ ממה שנותנים לה גם מעטמה, פעם בבטן, פעם בטוסיק, פעם ביד. והילדה או מעצמה או קיבלה חינוך אקולוגי טוב, היא שמה את המזרקים בבקבוקים,
כדי לא לזהם את היקום, את כדור הארץ. ואז אני באה, רואה, אני שואלת אותה, מאמילי, את מרשה לי לצלם את זה? היא אמרה לי, בטח. כמובן, ביקשתי את רשותה לדבר על ההרצאה. אנחנו הורדנו, גידי בועז עזר לי לאורך כל הדרך, והוא נמצא כאן ואיפה הוא, ואני קדה לו קידה, ברוח הכנס הזה. הלכנו, צילמנו את הבקבוקים, גידי התעקש, בואי נוריד את זה, בואי נוריד את זה. שירו את המזרקים, אמרתי לו, גידי, זה הפונקטום. אנחנו לא יכולים להוריד את זה. אז הורדנו וגם לא הורדנו, ותשימו לב איזה אבסורדיות יש כאן. יש כאן את מעגל הזן הבודיסטי, שמדבר על הריקות, שמדבר שבתנופת יד אחת אנחנו יוצרים את השלם, שמדבר על הערה. נביאות כמובן מבחינה פרסומית לקחו את זה, אבל אני רואה את זה מבחינתי, הכל קשור לביתי. ועוד מתחת לזה כתוב נביאות, כן, נביאות של המזרק לגוף ולנשמה. איזה גוף, איזה נשמה. אז כן, אפשר להגיד שהמזרקים עוזרים, לא אמרתי שלא. אבל, ומאז אני מסתובבת עם הבקבוק. המעגל הזן הבודהיסטי, המזרח, מנסה להשוות את העיגול לריבוע, והמערב חותר לרבע את העיגול. ברוח הריקות, העיגול הוא עיגול, והריבוע הוא ריבוע. אך בעת ובעונה אחת, הריבוע הוא עיגול, והעיגול הוא ריבוע. סוזוקי כתב את זה, זה מהספר הזה, גם נעמה דיברה על זה וגם יעקב. מה שאני רוצה להגיד, שאפילו שהמונחים הם שונים, אנשים שאני חושבת שהם נמצאים באיזשהם מקומות שעברו איזשהו, אני לא אגיד דרך, הם עברו איזשהו עומק עם עצמם, מדברים את אותה שפה. קוהוט, היינץ קוהוט, אתם מכירים אותו, נכון? פסיכואנליטיקן, נכון? פסיכולוג. אומר, האמפתיה של המים כשהם נוגעים בסלעים. הוא מדבר על האמפתיה של המים כשהם נוגעים בסלעים. איזה אמפתיה יש למים? ומה קורה להם כשהם נוגעים בסלעים? והוא מדבר שזה איזשהו מצב שהוא מעבר לאמפתיה. שבעצם ביחסים בין מטפל לבטופל, בין אב לאם, ביני וביניכם. אם אני המים, אני מקווה לגוע באמפתיה בסלעים. ויניקוט, שכולנו מכירים אותו, שחרר את האימהות מרגשי האשמה ואחר כך גם תאוות, מדבר על האדמה שמחליפה את האם. וכל מטפל בתנועה מכיר את הגראונדינג, את הקשר לאדמה. קוהוט ממשיך, הוא מדבר על נרקיסיזם קוסמי. חבר'ה, נרקיסיזם, תזכרו את המאמרים של פרויד. הוא מדבר על האדם עם עצמו, הוא לוקח את זה למקום של זולת עצמי. והוא הוריד את המקף, זה לא טעות. קוהוט ברבות השנים הוריד את המקף בין הזולת עצמי, ויאנקלה דיבר על זה מאוד יפה, בלי להדגיש את המונח הזה, עבור האחר. היות זולת עצמי עבור האחר, זהו מצב של התמרת העצמי המבני לכדי עצמיות רחבה יותר. דוגן, מורה זן, שגם דובר עליו כאן, כאן כן הרגשתי חובה להגיד מאיפה זה ניקח, מסרות התארים והמים, המים אינם מבחינים בנתיבם, אך נתיבם מתגשם במים. ואז מה אני עושה? בקבוק, בקבוק, פוטותרפיה אני עושה לסטודנטים שלי, עושה. נמצאת שם רוב הזמן. אני נמצאת במקום כזה, בכלל באפריל אמרתי, איזה כנס, איזה נעליים, איך אני אומרים, מה כנס השנה? כל שנה יש כאן כנס. אמרתי, המקום שהכי יכול להדהד לי זה המקום של הבודיזם. ובתוך הבודיזם את המקום של הריקות. ואני אעשה כנס על בודיזם ורקות, וגם רקות, ריקות. זה יהיה לי מספיק רך שאני אוכל לעמוד בזה. ולקחתי, שאלתי את יעלה אם היא מסכימה, את יעלו לי. היא אמרה לי, כן, אמא, מה שאת רוצה. אמרתי לה, אני שמה תמונות בתוך הבקבוקים, זה בסדר? היא אמרה לי, אמא, מה שאת רוצה. אמרת לה, ואם תרצי, אני אחר כך אפתח לך את זה בגדול, ותתלי את זה בבית. פה היא אומרת לי, רגע, רגע, רגע. מי יהיה בתוך הבקבוקים?
אמרתי לה, סבא וסבתא. אז היא אמרה, בסדר. כי סבא וסבתא אצלנו זה מושג, הם חיים בני 90 וברוח טובה. וזה סבא וסבתא לפני 65 שנה. אתם רואים, סבתא מחזיקה חזק, סבא. מאחור, כי אצל התימנים האישה לא מקדימה, אל תתבלבלו. מאחור, אבל מחזיקה חזק. והוא ליתר ביטחון מחזיק את ההחזקה שלה שלא תברח. אישה נאה ועוצמתית. הם המשיכו הפעם, הוא מחזיק בה, היא מחזיקה הסיגריה בשביל האלגנטיות. לדעתי יש לה ממחתה פה, אתם רואים? איפה זה? אני מסתירה. יש לה כאן ממחתה של, למען הסדר הטוב. כפי שאתם רואים, הלכנו לנמל תל אביב, אותו מקום שעשינו גם את התערוכה החגית לפני 10 שנים. זה נראה לי מקום נכון. הנמל קיים כבר קרוב ל-100 שנה, 80 שנה, רק שיפצו אותו. המשכתי, ליתר ביטחון הכנסתי גם את המשפחה קצת, גם כן תמונות לפני 60 שנה, בתוך הבקבוק. ואני מוכרחה להגיד לכם שהרגע הכי קשה בכל תהליך הכנס הזה, בכל תהליך הצילומים, היה, אני צריכה את שתי הידיים, היה להכניס את הוריי לתוך בקבוק. הם חיים, הם נושמים, יש להם מה להגיד והם אומרים. להכניס אותם לתוך בקבוק ולחתום את הבקבוק. אני זוכרת את הרעד של היד שלי כשאני סוגרת את הבקבוק. זה די הפליא אותי שזה הקטע. מה, הם פסה מהעולם? זהו, גמרנו. אני עכשיו זורקת את הבקבוק לתוך המים. הבקבוק עוד 50 שנה, מישהו ימצא אותו. חיברנו. גידי שעזר לי לצלם, אומר לי, הבקבוק עם המזרקים יעוף. היא אומרת לגידי, גידי, אתה לא מעריך איזה כובד יש לו. כמובן, הכובד לא היה כובד אובייקטיבי. מפחדני, מה זה הוא כבד? הוא לא יעוף, הייתה רוח. הבקבוק בין סבא וסבתא, בין סבתא לסבתא, והם שומרים עליה. זה לא מונח של הריקות שומרים. אבל אם אנרגיות הולכות אחת בתוך השנייה, וזזות, אז שהם יהיו על ידה. לא יכולתי שלא להביא את התמונה הזאת. ושוב יש את היד, הפעם זה יד שלי שבטעות השתרבבה, וחשבתי על המקום של היד בתוך המשפחה שלנו. אני מקווה שזה יד נותנת, זה יד עושה, אני מקווה שזה יד נדיבה. אולי רק עוד דבר, יש בבקבוק את התאריך, והוא מאוד משמעותי, לא רציתי לנקות אותו בפוטושופ. וזה הצילום בשינוי קל למטה שראיתם בהתחלה. כשלא היה לכם אותו קונטקסט, ולא את הטקסט. ויש בקבוק ריק, והרי סוזוקי וכולם אומרים שהריקות היא גם הדבר, וגם האין דבר, זה גם הממשי וגם המופשט. אז הבקבוק הזה בעצם יעלו לי, מה שהעולם ייצוק בו זה מה שיהיה, ומה שאנחנו ניצוק בו זה מה שיהיה, ואנחנו עוברים הלאה. אתם מכירים את זה? זה הקינסוגי. פילוסופיה זנית. פילוסופיה זנית השואבת את שורשיה מפילוסופיית הוואבי סאבי היפנית. המוצאת יופי באי השלמות ובדברים שנחשבים למכוערים או פשוטים. אני מוכרחה להגיד לכם שהוואבי סאבי, כשהוא הגיע לארץ ותרגמו את הספר הזה, זה עדיין היה חדשני. היום אנחנו רואים את זה חתנים וקלות מצטלמים על רקע השריפה בדרום. הבקבוק לאחר התרסקותו. סליחה, מגלה לכם את כל הסודות. הבקבוק לאחר התרסקותו, המאוחה בעורקי זהב דקים, נראה שלם ויפה יותר לאחר שהשבר קיבל טיפול אוהב וזהיר.
הוא היה יפה קודם לכן, אך יופיו רק מועצם באמצעות הטראומה, שאומנם טופלה והחלימה, אך סימניה נותרו. היפנים, כשנשבר להם איזשהו כלי, לפחות זה היה ככה פעם, הם לא זורקים אותו, כלי מחרס, הם מחברים אותו, והם מחברים אותו עם חוטי זהב, בפנים עם דבק עם זהב, והכלים האלה נראים יפהפיים. הרעיון נוסף שמגולם בתוך הקינצוגי, הוא התודעה שאינה יודעת. שחרור מרגשות שליליים והיקשרויות מיותרות, המכבידים על הראש ועל הלב, המאפשר לקבל את השינוי כחלק מהחיים ולהתקיים בתוך הרגע. השבר לא כסוף הדרך, אלא כתמריץ לשינוי. כלומר, מצב שבו אמנם היינו קשורים לחפץ המקורי, אבל כאשר השתחררנו מהיקשרות זו, יכולנו לראות את הפוטנציאל שלו להשתנות ולהפוך למשהו חדש ויפה יותר. אני רוצה לסיים המחסן זה איזשהו קטע ששגור בפי הבודהיסטים, יש לו כמה ורסיות. מה? שיר הייקו, נכון? תודה. אחד אומר שזה ראש המנזר עומד על המרפסת ואומר, יש לו כל מיני ורסיות. אני מאוד אוהבת את יוהל הופמן, שכבר הוזכר כאן אגב. אמרתי לכם שיש איזו סינריקה כזאת בין המרצים, ולא דיברנו על זה. המחסן נשרף, דבר אינו מסתיר פני הלבנה. חבר'ה, מה יש במחסן? במחסן בדרך כלל, חוץ מהמקסחת, אז יש את הדרק, את הדברים של פעם שאנחנו לא צריכים אותם בדרך כלל. אני זוכרת שפעם רציתי לשמור את סיר הלילה של הבן שלי לנכדים שלי. חבר'ה, בן 35. אני זוכרת בעלי דאז אמר לי, כאילו, את לא חושבת שקצת הגזמת, אז שחררתי את הסיר לילה. כל כך מטאפורי, למה רציתי לשמור דווקא את הסיר לילה? מה קרה? ודווקא את שלו? מה, אין סיר לילה אחר לקטנה הזאת? המחסן נשרף. יש כאלה שאומרים שהמחסן היו בו, דרך אגב, כתבים עתיקים. ובכל זאת, אותו ראש מנזר אומר, דבר אינו מסתיר פני הלבנה. אני רוצה רק להגיד מסתיר, כי אני לא רוצה ללכת לקבלה, אבל הקבלה מדברת הרבה מאוד על הסתר פנים. אני רק מזכירה את זה. הוא לא מסתיר את פני הלבנה. גם הלבנה במשמעות שלה, בזן בודהיזם יש לה משמעות רחבה שאני לא אכנס אליה, כי אני לא רוצה לסתות מהעיקר, ויש לה פנים. ותשימו לב, זה לא המאור הגדול, זה המאור הקטן. הוא שמח שלא הסתירו לו את המאור הקטן, שהוא בעצם מחזיר את האור של המאור הגדול. הבאתי כאן איזשהו איור של דיאן קים, הוא מאייר קוריאני שחי בקנדה. I see you in the sea of you. ואני רואה בכזאת עדינות איך הוא מרים את לכאורה את האחר, את היו, שהיו הזה זה בעצם הוא עצמו, תראו את הפנים שלו ואת הפנים של האיורים, זה אותם פנים, הוא בעצם מוריד אותו בעדינות ומסתכל מלמטה בלבנה. זה שהוא מסתכל בלבנה זה פרשנות שלי, כן? אני מדברת, אוש, על המקום הזה. מראה צלולה. עבר, הווה, עתיד. נעמה, שמתי פה כותרת. הייתי צריכה את הכותרת בשבילי. ואני חושבת שכשאנחנו מסתכלים במראה, כדי שתהיה בה איזושהי צלילות, אנחנו מוזמנים בבו זמניות, בו זמנית, להסתכל גם אם אפשר על העבר, ההווה ועל העתיד, לא בצורה מכוונת, אלא פשוט זה שם. וכשאנחנו מסתכלים ככה, אין במראה אבק. ואז לא צריך שיהיה איזשהו נזיר, זה גם כן איזשהו סיפור יפה, שהתפקיד שלו היה למרק את המראות כדי להתבונן בעצמו. הטקסט הזה הוא אותו טקסט שכתבתי בהתחלה, חזרתי עליו עוד פעם, ואולי כאן יש עוד איזשהו מימד שעכשיו אפשר להבין אותו בעומק נוסף.
התודעה שאינה יודעת, זה שם, גם היה שם של כנס של בודהיזם ופסיכולוגים שהתרחש לפני כחודש על ידי תולעת ספרים, והיה כנס מרהיב בעיניי. אף אחד לא הסכים שם עם השני, וכולם היו חכמים ויודעים את המלאכה. הם עשו את זה לכאורה ברכות, אבל הם היו מאוד חדים. המצלמה היא מקום התודעה, התודעה היא מצלמה. אין לה טבע משל עצמה, יש בתוכה חלל. היא רואה ריקות, הריקות רואה אותה. תודה על ההקשבה. אני רוצה להגיד רק עוד משהו קטן ולהעביר כן את המיקרופון לקהל. אני יודעת, יש לי פה חברים טובים בתוך האולם, איילה ועוד, שלא ידעו על המחלה שיעלו לי, ואני יודעת שהיה להם קצת קשה. אז הם סיפרו לך. אז אוקיי, אז אני בכוונה לא סיפרתי לך, כי רציתי שתעברי את התהליך ועוד כמה אנשים כאן. אז אני מתנצלת לאנשים שקרובים אליי ולא ידעו על מה. אז תודה, ואני מעבירה את ה... בבקשה, זה התפקיד שלך, אתי. בעצם יש כאן פוטותרפיה, בעצם גם עצמית וגם ליעלה. כשהצילומים האלה יהיו בביתה, אני ישר חשבתי לצלם את הצילום שעם הבקבוק הריק במרכז לכל האחיינים, כי חשבתי שזה חשוב, הנכדים של הוריי. אתם יודעים, ינקה לרז דיבר, והוא לא יודע על מה אני הולכת לדבר. והרגשתי שהוא מדבר, כאילו הוא נותן הקדמה על ה... את היד, את היד שלך, ואת הפעולה שלך, ואת ההזדמנות הזאת, וגם מספר, שאני פוגשת הרי תורה איך כל שנה, בשירה, יושבים מתחתי עם סנטר, מחזיקים אחד את השני בידיים, כל שיר יש להם חיבוק אחר. אז אני כתבי גם את המשך. תודה. תודה. ואתה מתעסק עם צילום ועם פוטותרפיה. תודה. לא צריך כל כך להיזהר, אפשר להגיד מה שחושבים. אתם יכולים גם לקחת את זה למקומות שלכם. ו...
הרגשה של מישהי, אבל אני רק רוצה להגיד שאני חושבת שמה שאני קיבלתי בכלל לא, גם בהרצאה הזאת וגם בכל אחד מהדוברים עד עכשיו, החיבורים המאוד מאוד עדינים שבאמת צריך ללכת הביתה ולחשוב ולהקל, זה מטען, זה ממש, מטען זה לא מילה טובה, כי מטען זה טובה, זה לא מטען, זה מתנה יותר של ללכת ולעשות את החיבורים, וזה כמובן פוגש אותי ביום שזה נראה נורא נורא מתאים שזה יפגוש אותי היום, אני מניחה שבכל יום אחרת מרגישה ככה, אבל לא מאוד. וקשה עוד לדבר את הדברים, כי באמת אני צריכה לעשות את הסדר בכל הדברים, אבל אני ממש הולכת מפה אם קיבלת איזשהו כוח להסתכל על אחרת, זה משהו שבבוקר היה קשה להסתכל על אחרת. רק את זה אני יכולה כרגע להגיד, אבל באמת לא... תודה, אני רוצה להגיד לכם משהו, אני לא מחייבת אתכם לדבר. אני אבל כן מאמינה בדיאלוג, ואני מכירה את המקום של המרצה, שהוא יושב ומדבר, הוא לא יודע מה הם מרגישים, הקהל, הוא לא יודע מה הם חושבים. ואני חושבת שההדהוד הזה, ההדדי, או הדיאלוג, הבובריאני, או האינטרבינג הזה, הבודיסטי, הוא משמעותי והוא חשוב גם לי, ואני מבינה מה את אומרת. אני אגיד בהזדמנות הזאת רק שכל ההרצאות מוקלטות ומשודרות ביוטיוב, ייקח להם שבועיים לעלות, וגם לא חייבים לראות את הכל, אפשר סטריפ, כל פעם. נגיד, את רוצה לראות מה ינקלה אמר, את רוצה לראות מה נעמה אמרה, מסתכלת, ורואים שם את הצילומים טוב, אפשר לעבור עם זה תהליך, כל אחד עבור עצמו. כן, רק מילה אחת, ינקלה רז הוציא לפני כמה שנים ספר שמאוד עזר לי לעשות את ההרצאה הזאת, יש לי אותו כבר כמה שנים ברגע שהוא יצא, כך שמעתי, כשבישרו לו על התסמונת של בנו, ובעצם השירי האיי-קיו שהוא יקריא אותם היום, זה סוג של המשכיות, כי פה זה כתוב יותר בשירה ארוכה, והמקום השני זה רק כדי לעשות הכרזה, אין לי שום מניות. אסתר פלד, אני מביאה אותה עבור, כרגע עבור הציטוט שלה של הרב קוק, שיש המון, בפרק שלה יש הדהודים בין הבודיזם לבין הרב קוק בעומק. להרבות טוב בעולם זה טקסט של הרב קוק. ואני מזמינה אותנו גם להיות שם. אני רוצה להגיד לי שאני לא מצליחה. אני מכירה קצת את אימא שלה, שאונה אימא שלך עושה שימוש במצלמה כדי לצלם, אבל היא מצלמת גם בעיניים, ממש רנטגן, והיא רואה את הכוחות, את החולשות, ואני מאחלת לך שתהיה לך החלמה מהירה, אבל שאימא שלך תוכל ותרצה ותהיה בעלת כוחות להמשיך לצלם אותך, ולעזור לתהליך הזה. תודה. כן, גם זה שהיא... 10 פעמים שאלה אותי, אמא, את בטוחה שאת רוצה שאני אבוא לכאן? כי תמיד את לא רוצה שאני אבוא לכנסים, כי את נורא מתרגשת, אז אם תראי אותי בכנס, אז נורא תתרגשי. אבל פה חשבתי שזה מקום שהוא נכון. תודה. תודה. אני גם בטוחה ש... אני יודעת שאני חוזרת על עצמי, אבל זה נראה לי מתאים שבחדות עין של נעמה וברכות שלה,
תעברי, לא יודעת, את תהיי במקום, אני מקווה שהוא מדויק לך. אני כבר נזהרת להגיד דרך, כי יעקב רז אמר לא להגיד דרך. אבל אני לא יודעת, אני מרגישה שאני עוברת דרך עוד לפני שנולדתי, אני כבר בדרכים, מה זה? כבר יש לי אבק ברגע, נולדתי כבר היה לי אבק. לא, אני מדברת על ענת, זוכרת אבק. שום מראה צלולה, שום עבר ועתיד, ואני נורא מודה לך שאת מדברת. נכון. ואני מודה לך שדיברת בפומבי ליאלה. אז אני אעמוד גם בזה, כן, בואי, צהלי, ואחר כך נעבור לרבקה. מה, עוד פעם? תודה, צהלי. אז רבקה, הראל, אני מזמינה את רבקה הראל.